חברת עין ד' איכות מתמחה במיון והשמה של עובדים לענפי הבנייה, הייצור והתעשייה, לצד עובדים לכל סוגי עבודות הניקיון. לחברה כ100 עובדים, אשר מרביתם קבועים ומועסקים על ידה באופן מסודר, לרבות תנאים סוציאליים על ידי חוק. במסגרת ההתקשרות מקפידה החברה על פיקוח וביקורת בתדירות גבוהה והצעת העובדים למקום העבודה. ההתקשרות עם החברה הינה לפי תאריך מוסכם לשעה, כאשר החיוב מתבצע לפי כמות השעות בפועל המאושרות על ידי מנהל העבודה באתר הלקוח. החברה שואפת לפעול עבור לקוחותיה בהתקשרויות ארוכות טווח, אך תעמיד פתרונות מהירים גם לפרויקטים חד פעמיים בעת הצורך.